שלום, כאן ירון זינגר. מאוד קשה היום להשיג מסכה לפנים. הרבה מקומות לא ניתן להם לרכוש אותה, אבל אפשר לעשות באמצעים פשוטים גם בבית, אתם והילדים. מה שאנחנו צריכים זה נייר אפייה, שעליו סרטטתי מראש את הצורה כבר של האף והפה, עליהם אני מעוניין להגן, זוג תחתונים ישן, גומי פשוט, קטשופ, קמח טפיוקה, מעט אגוזי קשיו עם מעט סוכר וקמח טפיוקה. את נייר האפייה שגזרנו נניח במרכז התחתונים, אחד שבדרך כלל נמצאים איבר המין והביצים. נקפיד שהנייר יכסה את האזור שמכונה הכיס. כולנו מזהים את הכיס הזה. הכיס הזה יהיה חשוב לנו כי הוא גם מאפשר הגנה, אבל גם לא פחות נשימה. את חלק התחתונים שגזרנו נניח על נייר אפייה נוסף. נפזר מעט קמח טפיוקה. לקישוט נעשה עם קטשופ, אני עושה צורה כזאת של פה, מחייך. נוסיף שיניים מאגוזי קשיו, שטבלתי גם במעט סוכר. ועכשיו נכניס לתנור. אחרי 20 דקות על חום בינוני, המסכה שלנו כבר מוכנה. היא עדיין קצת חמה, אבל אנחנו ננסה כבר ללבוש.